היי לכולם, טליה כבר אחרי תרגול יוגה, מתה מתמוטטת פה, מזיעה מטפטפת, כן? אבל אנחנו נעשה ככה פלואו קצר של פילאטיס, קורע ככה בדיוק לבית, לא חופר מדי, לא ארוך מדי. כן, אבל נתחיל בשכיבה על הגב, נתחיל קצת בחימום קצר. אז ניקח את שתי הברכיים אלינו, שכל יד עוטפת ברך, ונתחיל לקחת מעגלים החוצה של מפרקי הירך, אז קצת לחמם ולהניע. שוב, טליה כבר חמה רותחת אש, אבל עדיין אנחנו נעשה חימום למען מי שבבית. ומעגלים לצד השני. טיפה פיסוק בין הרגליים, ויש לנו פלקסים ופוינטים של כפות הרגליים. אז רק פלקסים ופוינטים. מעגלים של כפות הרגליים החוצה. ומעגלים של כפות הרגליים פנימה. נניח את קרסול ימין על ברך שמאל וניקח את הרגל אלינו, אפשר להניח מתחת לברך או מעל הברך. זה לניות קטנות. את הידיים נשחרר ונשלב ברך על ברך, זה שתי רגליים יפלו לצד אחד והגוף לצד שני, זה לפיתול. ועדיין באותו סיכול של הרגליים, זה רגליים לצד שני והגוף לצד שני. נחזור על המרכז ונניח את קרסול שמאל על ברך ימין, ניות קטנות אלינו. אז שוב אפשר להחזיק מתחת לברך או מעל. את הידיים נשחרר ונשלב ברך על ברך. רגליים לצד אחד, הגוף לצד שני. רגליים לצד שני והגוף לצד שני. נחזור בחזרה אל המרכז, נניח את שתי כפות הרגליים על הקרקע, פיסוק ברוחב האגן, נאסוף את שתי הידיים מאחורי העורף. נתחיל קצת בבטן, קצת לחמם ולהניע. נתחיל להוציא אוויר, חזה עולה למעלה. לקחנו אוויר, חזה יורד למטה. אז נראה בעלייה שהמבט לא אל הפופיק, אלא מהברכיים ומעבר, כדי עוד לעבוד מהחזה למעלה ולא מהצוואר. אז אנחנו רק מוציאים את האוויר, החזה עולה ורגע אחד מחזיקים. לוקחים אוויר, יורדים מטה. כל הזמן להשתמש בו נשימה כדי, כמו של תנופה של הגוף. אז הוצאנו אוויר, החזה עולה, עלינו מעלה והחזקנו, נהדר. לקחנו אוויר, שקענו מטה. יש לנו עוד פעמיים כאלה. פעם אחרונה נשארנו למעלה, זה קטנים למעלה ולמטה, יש לנו 10, 9. אז קודם לפתוח פה ולנשום, לא לעצור נשימה באף שלב. לעוד 2, עוד 1, נשארנו למעלה. שתי הרגליים מתנתקות באוויר 90-90, צמודות זכותות. אותו דבר, חזה עולה, חזה יורד. אז זה ככה כדי לחמם ולהניע את הגוף. רק החזה עולה ויורד. נהדר. הוצאנו אוויר בעלייה ולקחנו אוויר בירידה. עוד להציף את השכמות, לעוד פעמיים. בפעם הבאה, חזה עולה, רגליים מתיישרות אל התקרה למעלה, פלקסים חזקים ברגליים. חזה יורד והברכיים מתכופפות. הוצאנו אוויר, עלינו למעלה, רגליים מתיישרות אל התקרה. לקחנו אוויר, חזרנו חזרה. אז להוציא אוויר זה לעלות ולהחזיק, יופי. לקחנו אוויר, חזרנו עוד פעמיים. אז לחשוב על עוד למתוח מאחורי הברך גם. חזרנו חזרה למטה. פעם האחרונה נשארנו למעלה והחזקנו פלקסים חזקים. עוד למתוח את הברכיים, רק חזה. עולה למעלה, יורד למטה. כמובן מי שזה עמוס לו קצת בגב תחתון, או הרגליים לא מתיישרות, א' אפשר לאשר אותם טיפה יותר קדימה, אבל לשמור על גב תחתון מגולגל, או טיפה לרכך אותם אם זה יותר מדי. לעוד פעמיים. הפעם האחרונה, נשאר למעלה, ידיים לכיוון קצות הבעונות, זה אומר גבוה, קטנים למעלה ולמטה, ניות קטנות ל10, גבוה 9, לנשום 8, 7 גבוה, 6, יופי, 5, 4, 3, 2, 1, ברכיים אלינו לבית החזה. נביא את הברכיים לבית החזה, נתגלגל קדימה ואחורה עד שנעבור לישיבה. מעולה. אז אנחנו נהיה בישיבת ברכיים, אז תליה תהיי עם הפנים לשם. בדיוק, לרוחב המזרן, אני ממליצה לכולם ללכת לרוחב המזרן, זה יהיה לכם טוב לשאר התרגילים. בואי טיפה ימינה, ידיים יבואו קדימה. אז נראה שאנחנו לא בהקשתה בגב התחתון, אלא מגלגלים פנים, ממש אוספים, כי אנחנו רוצים שמקודקוד הראש עד לאגן יהיה יחידה אחת. מתחילות ללכת אחורה כיחידה אחת מבלי לשבור גב תחתון באמצע, ועולות למעלה. אז רגליים מאחורה יכולות להיות פוינטים או פלקסים וממשיכות, כל אחת מה שנוח לה. אז ללכת ממש כיחידה אחת, להרגיש את 4 ראשים, מרגישה? ולעלות למעלה. מרגישה או לא, טליה? פוינט. יותר טווח פשוט. הפוך, עם הפוינט. שיותר טווח לרדת למטה. כן, אז טליה אוהבת לשאול מה יותר קשה, ואני תמיד אוהבת את זה. אז אנחנו ממש מגלגלות עוד טיפה כדי להרגיש יחידה אחת. מרגישה? יופי, ולא לשבור בסוף. אם אתם שוברים, תרדו פחות. עוד פעמיים כאלה.
יופי, לרדת ולהוציא אוויר לעלות. זה רק הכנה, ככה חימום נחמד. פעם הבאה ירדנו למטה והחזקנו. יד ימין מעבר אל הראש ישרה, יד שמאל יורדת למטה, ישרה. עוד לא לשבור את הגב ורק החלפות של הידיים, יש לנו 10, מעולה 9. אז כל אחד כמה שהוא יכול אחורה, שוב אין פה נכון או לא נכון, סנטר איתך טיפה מעט פנימה, ועוד אחורה עם הגב לעוד 4. עוד 3, שוב תליה פה אחרי יוגה כבר, היא קצת עייפה, אז כל אחד שיעשה בבית מה שנוח לו, לעוד 2. עוד 1, ועלינו חזרה. נשים רגע את הידיים על הרצפה כדי לשלוף את כף רגל ימין הצידה. אז אני כבר אומרת, מי שיש לו יותר רגישות בברך, אפשר או לגלגל מזרן או להביא כרית. את רוצה כרית או משהו? שזה בסדר? אוקיי. אז תראו שהרגל הימנית בהמשך לברך השמאלית, עלינו למעלה, ידיים מאחורי העורף. חזה פתוח, מבט קדימה. התחלנו לרדת אל השמאל, רגל ימין מקורקעת חזק, בנשיפה עלינו למעלה. אז המבט שלי הוא כל הזמן קדימה, אנחנו עוד יורדים אל השמאל ועולים חזרה. אז רגל ימין שלי ישרה ומתוחה, המבט שלי קדימה. אם זה עמוס לנו מדי עם הרגל הישרה מותח, אז תמיד אפשר גם לקפוף את הרגל הימנית ולהמשיך את אותו הדבר. מה שחשוב שכל צד ימין של הגוף יהיה מקורקע חזק, ככה שנרגיש את המתיחה. מה שכאילו הדבקנו את העקב ואז מתחנו. מרגישה. יופי. עוד פעמיים כאלה, אז ירדנו למטה אל השמאל, ירדנו דאון, הוצאנו אוויר, עלינו אפ למעלה, נהדר. לעוד פעמיים כאלה. בפעם הבאה שירדנו נעשה את זה בשני פולסים, אז ירדנו למטה, יש לי פולס, פולס, עלייה למעלה. אז לשמור כל הזמן על הפנים לפנים, וגם פה לא להקשיט, לגלגל קצת אפילו כמו שעשינו בתרגיל הראשון. ירדנו למטה, יש לנו פולס, פולס, חזרנו חזרה, נהדר. עוד 4 חזרות כאלה. ירדנו מטה, יש לנו פולס קטן ועלייה למעלה, נהדר. עוד 3. ירדנו דאון, יש לנו פולס, עלינו אפ. עוד פעמיים כאלה. ירדנו דאון למטה, יש לנו פולס, עלינו למעלה, נהדר. עוד 1. ירדנו מטה, וזה רק תנועות קטנות למעלה ולמטה. מתוך המותן, עוד למתוח, עוד לחשוב על רגל ימין דבוקה, לעוד 5, ואז המתיחה עוד כאן, לעוד 2, עוד 1 להחזיק, ידיים לצדדים נפתחות ונסגרות. מבט נשאר לפנים, רק הידיים נפתחות ונסגרות, לפתוח פה ולנשום, לעוד 4, יופי, עוד 3, מעולה, עוד למתוח, עוד להאריך, לעוד פעמיים. 2 ידיים לצדדים ואחרונים קטנים למעלה ולמטה, ל8 עוד למתוח, עוד להאריך, חלופת עלייה, לעוד 3, 2, 1, 2 ידיים על הרצפה, הסתובבנו לקדמת המזרן, הרמנו עקב אחורי וסובבנו את רגל שמאל. אנחנו יוצאים פה לשאת כיפי, את מוכנה? אוקיי. ברך שמאל למרפק שמאל, ברך שמאל למרפק ימין, רגל שמאל עולה למעלה ישרה ומתוחה. ברך שמאל למרפק שמאל, ברך שמאל למרפק ימין, רגל שמאל עולה למעלה ישרה ומתוחה. ברך שמאל, מרפק שמאל. ימין, אפ. שמאל, ימין, פיתול. אפ. אז ממש להרגיש את הקדימה, את הפיתול ועלייה למעלה. אני רוצה לראות את האגן זז. אז אגן בקדימה, שמאל, ימין, אפ למעלה. יופי, ושוב. באנו קדימה, שמאל. כמובן אם צריך בין לבין, במקום להרים את הרגל למעלה, אפשר להניח אותה על המזרן. עוד פעמיים כאלה, שמאל, ימין, יס, אפ למעלה. 1 אחרון, שמאל, ימין, אפ למעלה. פעם אחרונה בהחלט, אבל נשארנו כמובן, ברך שמאל למרפק שמאל, ברך שמאל למרפק ימין ברצף. אז ממש אני רוצה לראות עוד את התנועה של האגן של הפיתול. אז זה פעם אחת שמאל, פעם אחת ימין, פעם אחת שמאל, פעם אחת ימין, עוד 3, לעוד 2, בואו נשאר עם ברך אל המצח, קטנים אלינו, 5 אחרונים, 4, 3, 2, 1, רגל שמאל בין הידיים. יפה, עלינו למעלה, ידיים מאחורי העורף. יש לנו פעם אחת לנג' שברך ימין כפופה, שמאל תמיד כפופה, סקווט, רגל ימין באה לצד רגל שמאל, ברכיים החוצה. לנג', ברך ימין מתכופפת. סקווט, יופי, טיפה יותר רחב הסקווט. לנג', סקווט, אז אני ממש
עוברת בבאונסים, שמאל טיפה מתרוממת כדי עוד טיפה להתכופף, טיפה מתרוממת כדי עוד טיפה להתכופף, טיפה מתרוממת כדי להתכופף, יופי. עוד 3. יופי, אלופה. עוד פעמיים, סנטר מעט פנימה, אם זה יותר מדי עם ידיים מאחורי העורף, אפשר להניח ידיים על המותניים. עוד פעמיים. עוד 1. נשארנו בלנג', קטנים למעלה ולמטה, 2 ברכיים כפופות, 10, 9, סנטר מעט פנימה איתך, יופי. עוד אגן שוקע מטה לעוד 3, 2 סקווט, קטנים למעלה ולמטה. יופי, בואו נביא את הידיים בסקווט קדימה, שהחזה יהיה פתוח. טליה מנסה לשרוד ולנשום, שרופה עלייך לעוד 3. מחזיקות כאן רק עקבים up ודאון, 10, 9, רק העקבים חזה פתוח. יופי, ברכיים עוד חופנות החוצה, סנטר מעט פנימה איתך בהמשך לגוף. פעם אחרונה, עקבים למעלה והחזקנו. יש לנו 6, 5, 4, 3, 2, 1 ולשחרר. רגע, הכל לצד שני, איזה אוטו. הכל לצד שני. ישיבת ברכיים. מבט קדימה, אמרתי לך, זה קצר, קולע וטוב. בדיוק, אז ידיים קדימה. אנחנו מגלגלים גב תחתון כדי לא להיות פה. מתחילות שוב לרדת למטה, אבל ישר ידיים עוברות מעבר אל הראש, חוזרות חזרה, עלינו, לא חייבים עם המבט, אפשר להישאר מבט לפנים. ירדנו, ידיים עולות, בול, חוזרות, עלינו למעלה. אז שוב, לשים לב שאין לנו איזה נקודת שבירה כזו בגב, אלא שהוא כל הזמן מגולגל פנימה, ידיים עולות, יורדות וחזרנו חזרה. הלכנו לאחור, ידיים מעבר אל הראש, חוזרות חזרה ועלינו אפ למעלה. עוד פעמיים ודי, ירדנו דאון, ידיים מעבר, מושלם. חוזרות, עלינו חזרה. פעם אחרונה נשארנו לאחור, רק הידיים עולות ויורדות. נשארנו אחורה, ידיים עולות, ידיים יורדות. אם זה too much, טיפה עלינו למעלה. מזכירה גם פה אפשר להניח בכרית מתחת לברכיים או לקפל מזרן. לעוד 3 כאלה, רק ידיים עולות ויורדות עוד טיפה. עוד פעמיים, יופי. פעם אחרונה נשארנו עם ידיים מעבר אל הראש והחזקנו. רק להחזיק ולנשום, 8, 7, אפשר גם להתפלל תוך כדי. לעוד 4, 3, 2, 1 ועלינו למעלה. נניח את הידיים על המזרן ונשלוף את רגל שמאל הצידה. עקב אל הקרקע. עלינו למעלה, ידיים מאחורי העורף. התחלנו לרדת אל הימין, עלינו חזרה למעלה. אז המבט נשאר קדימה. אז או להניח כרית מתחת לברך ימין אם צריך, או לגלגל מזרן. מזכירה אם זה יותר מדי, אפשר להניח את עקב שמאל על הקרקע ולפתוח את הברך החוצה. אז מי שעם רגל ישרה, נחשוב עוד על המתיחה, עוד על ההתארכות, יופי, וחזרה למעלה. עוד 3 כאלה, אז המבט שלי קדימה כדי עוד להרגיש את המתיחה, וחזרה למעלה. נהדר, עוד פעמיים. יופי, פעם הבאה שנרד נעשה 2 פולסים. ירדנו דאון למטה, יש לנו פולס, פולס מושלם, עלייה למעלה. ירדנו מטה, יש לנו פולס, פולס ועלייה למעלה. אז המבט שלי קדימה, החזה פתוח. ירדנו דאון, יש לנו פולס, פולס ועלייה למעלה. עוד 3 כאלה, אז עוד מבט קדימה, להעריך את המותן. 1, 2, עלייה. עוד פעמיים. ירדנו דאון. 1, 2, עלייה. פעם אחרונה נשארנו למטה, שזה החלק הכיף כמובן, קטנים למעלה ולמטה. אז עוד ממש לקרקע את הכף רגל השמאלית כדי עוד למתוח, עוד קצת, לעוד 3, 2, להחזיק ידיים נפתחות, ידיים נסגרות, מושלם. לעוד 6, יופי, מבט קדימה, חזה פתוח, 5. לעוד 4, יופי, עוד 3, רק הידיים נפתחות ונסגרות, עוד פעמיים. פעם אחרונה בהחלט, ידיים פתוחות, קטנים למעלה ולמטה, ל6, 5, 4, 3, 2, 1, 2 ידיים על הקרקע לסוף המזרן. סובבנו. רגל ימין הפעם היא זו שעולה. רגל ימין עולה למעלה אל התקרה. ברך ימין למרפק ימין. למרפק שמאל, עלינו אפ. ברך ימין, מרפק ימין. שמאל, עלינו אפ. אז יש לנו קדימה, ימין, שמאל, עלינו אפ. משקל גוף לפנים לפלנק. ימין, שמאל ואפ. בין לבין אפשר להחזיר ברך למזרן במקום רגל למעלה אם זה יותר מדי. יס.
עוד פעמיים, ימין, שמאל, אפ, יופי. עוד אחד, ימין, שמאל, אולי לגעת, אפ, פעם אחרונה. נשארנו רק ימין, שמאל, ימין, שמאל, ימין, שמאל. עוד 3, 2, ברך אל המצח, קטנים 5, 4, 3, 2, 1, כף רגל יורדת. עלינו. ברך שמאל כפופה. סקווט. לנג'. שמאל, סקווט, לנג'. מזכירה, ימין עושה באונסים. באונסי טיפה עולה כדי לרדת. טיפה עולה כדי לרדת. יס. עוד 5. מושלם. ולנשום, הדופק פה עולה. נכון טליה? לעוד 4. אז עוד לנשום. יס. עוד 3. עדיין לשמור על העקרונות. שדרה זקופה, ידיים לא דוחפות את הראש. החזה נשאר פתוח. עוד פעמיים. מושלם. שמאל נשארת לאחור, ברך שמאל כפופה. קטנים למעלה ולמטה. יס של האגן. לעוד 5. זה האחרונים. 4, 3, 2. שמאל לצד ימין סקווט. קטנים למעלה ולמטה. יופי. עוד ברכיים החוצה. לעוד 2. תליה זה האחרון, ידיים קדימה ביחד. עקבים עולים, יורדים. 5. האחרון 4. עוד 3. עקבים גבוהים, וזה קטנים למעלה ולמטה, אחרונים ל6, 5. סנטר טיפה פנימה. לעוד 3, 2, 1. ועלינו למעלה. לשחרר ולנער. זה האימון שלנו להיום. מה זה הכיף הזה? אין הכוח אפילו. תליה, תביא כיף. תודה. מקוות שנהנתם. ביי.